אני הגעתי ככה לסוף. אבל כל מה ששמעתי ממש בשעה וחצי האחרונים הוא בהחלט מרתק. יחיאל, אתה חסכת לי את השאלה שאני שואלת בכל מפגש שאני פותחת, מי לא מכיר את יחיאל שרשבסקי, אז אתה פה וחסכת לי את השאלה. אני רוצה ברשותכם ככה לדבר על כמה דברים שגם קשורים לכתיבה ולתיעוד, אבל גם קשורים בעצם על מה אנחנו מדברים היום בשיקום. אני חושבת שאחד הדברים שעדיין כמעט אף אחד מאיתנו לא תופס, זה בעצם לאן השיקום הגיע. אז אם אנחנו מדברים על שני עשורים בלבד, אנחנו מדברים בעצם על מערכת שהתחילה מאידיאולוגיה באמת מאוד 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 מדהימה. עד עכשיו אני חוזרת לחוק וקוראת את המילים שלו, ואין שם שום דבר מובן מאליו. חוק, שלום, לא אמרתי שלום כי לא הסתכלתי אחורה. אז באמת יש פה הרבה אנשים באולם שאני מאוד שמחה לראות. יש כאן חוק שבעצם מדבר, אנחנו תמיד שמים בכותרת שזה אחד החוקים החברתיים המתקדמים מסוגם בעולם. חוק שמדבר על שילוב קהילתי ואיכות חיים, על כל הנושאים שבעצם מדינה בכלל לא עוסקת בהם. ואנחנו באים ונוגעים באינטימיות הכי גדולה של בני אדם, במידה מסוימת מעיזים, ואנחנו בעצם מדברים על משהו שהוא לחלוטין לא יכול להיות מוסדי, לא יכול לדבר בשפה הזאת, כי זה באמת המאוויים, הרצונות, באמת כל הדבר שבעצם בונה אנשים. ואני חושבת שאם אנחנו נדבר על המספרים שלנו היום, אנחנו נותנים שירותים כמעט 30 אלף איש בשנה, אנחנו מדברים על 12 אלף איש שמקבלים שירותים במרכזי הייעוץ למשפחות שלנו, אנחנו מדברים על שירותים שיש בתוכם קרוב ל-700 איש שמתמודדים בעצמם, שעובדים בתוך המערכת. עדינה אמן יושבת פה, דינה ברק אני מקווה, שבאמת בתוך הצוות מטה נמצאים בעלי העניין, בתוך המחוזות יש אנשים שהם מתמודדים עם ניסיון במחלה נפשית, ואנחנו מדברים בעצם על האתגר הגדול, ועל זה אתם דיברתם, עדיין לא לראות את האנשים באמת. איך אתה בעצם יוצר שירות של 30 אלף איש ואתה לא מאבד את נקודת המבט? ואני חושבת שכשאני מציגה את השירות הזה, אז לפעמים האמצעים שעומדים לרשותנו הם כן, הם טכנולוגיים, הם לא תמיד פנים אל פנים, אבל הם כן מאפשרים, אם אנחנו לוקחים אפילו סוקרי איכות, הם כן מאפשרים לנו בדרך מסוימת לשמוע קול שהרבה פעמים ממשלות לא שומעים אותם. כי יושב סוקר שהוא מתמודד מול סוקר אחר, מול אדם שמקבל שירות, ושואל אותו בלבן של העיניים, מה אתה חושב על השירותים האלה שאתה מקבל? וזה לא ציני, כי אנחנו כשאנחנו מקבלים את הדבר הזה, אז אנחנו באמת מנסים להתעמק וללמוד ולראות מה קורה. וכשאתה מגלה שבכל השירותים שלך אנשים חווים בדידות, אז אנחנו מסוגלים כמערכת, יש כאן את ורד שפיר היקרה, לקחת 100 מיליון שקל ולהשקיע אותו בנושא של באמת התקשורת הבין אישית, היכולת, המיומנות הזו, לעבוד על תחושת הבדידות, כי תחושת הבדידות היא באמת מאוד מאוד פנימית, וזה בעצם סוג של אמצעים שהם לפעמים נראים טכנולוגיים. בוא ניקח את הנושא של מדדי תוצאה. למעשה בנינו פה מערכת שהאנשים כן מתווכים לנו א' את מה הם רוצים, מה הם חושבים על עצמם. אם אנחנו ניקח שאלון שאלון, יש בו אינפורמציה מדהימה, קודם כל שהאדם מספר על עצמו, מה הצוות שלו מספר עליו, ואיך אנחנו בעצם יוצרים את הגשר הזה בין מה הצוות חושב עליו לבין האדם עצמו.
זה באמת לא טריוויאלי. האפשרות הזאת לשמוע את הקול של אנשים באופן הזה. נכון שאני לצערי מתקשה מאוד כבר לראות את האנשים, יש לי רק את האפשרות הזאת בתוך סיורים, אבל כשאני מתבוננת בתוך סיורים על הצוותים שמלווים אנשים, אתמול יצא לי העונג הגדול, כי באמת זה לא מזדמן לי הרבה, להיות בהוסטל של אנשים, נשים עם הפרעות אכילה. וכן, יש שם צוותים שרואים את הלבן בעיניים, שיושבים איתם לאכול במשך 5 פעמים ביום, כי זה הדרך הנכונה לעשות איתם את הג'וינינג, והם יושבות לאכול וזה תנאי לקבלתם של לעבודה. איזה משמעות, איזה מהות יש לצוות הזה ביום יום שלו, באופן שבעצם הם מלווים את הנשים הללו, ועם הקשבה, אם אנחנו דיברנו כאן על נושא של הקשבה, עם הקשבה מאוד צנועה למקום שהבנות האלה נמצאות בהם. זה בירושלים, דרך אגב, מה זה שווה לראות את זה? מקום שנפתח לפני 3 חודשים. אז אם אני חוזרת לנושא של האתגרים, אז באמת אתגר גדול זה לא לאבד את האדם במרכז. שולה, לא אמרתי לך שלום. אני מאוד מקווה שהשנה אנחנו כן נרים את הנושא של תקצוב אישי, ואנחנו כן נצליח גם באופן הזה לקיים עוד שלב בהתפתחות שלנו בלשים את האדם במרכז על ההחלטות שלו. אבל אני כן רוצה לעוף איתכם על הנושא של העתיד. כי אני חושבת שגם אני שותפה למה שהמקס אמר, ששום דבר לא מובן מאליו מבחינתי, שזאת מערכת שהיום גם תקציבית עברה מאוד את תקציבי בתי חולים פסיכיאטרים, שהקהילה היא בעצם המסה המרכזית בבריאות נפש, ושהאתגר הגדול שלה זה אוכלוסיות היעד הבאות לתוך המערכת. אנחנו בעצם מאז הרפורמה בבריאות הנפש, אנחנו לא מדברים במחלות או באבחונים הקלאסיים של בריאות נפש. האוכלוסיות שבאות אלינו היום זה האוכלוסיות שיש כמעט בכל בית בישראל. זה הדיכאונות המז'ורים, אותם צעירים שנכנסים למיטות אחרי גיל צבא, ואנחנו עדים לסוג של צונמי באוכלוסיות יעד שלא כל כך היו מוכרות לנו, אותם צעירים שהם נפגעי סמי פיצוציות, שוב אוכלוסיות יעד שלא אפילו בתוך כל הלמידה שלנו בפסיכיאטריה, הם לא היו מיועדים להיות אפילו הלקוחות שלנו. וההשתנות הזאת של הדור הבא הוא בריאות נפש, הוא לא פסיכיאטריה. ואיך אנחנו מסוגלים בעצם לקחת את כל הדברים הנפלאים שנמצאים בספר, את כל ההתערבויות שהתפתחו, ולהפוך אותם להיות משהו הרבה יותר אוניברסלי, שפה שמדוברת בעצם על ידי אולי הרופא המשפחה בתוך הקופה, שהיא לא נחלה של מעטים שנמצאים ונחשפים לה בתוך מערכת השיקום. אני רוצה להגיד בכאב שדווקא באקדמיה אנחנו לא רק פה בקריית אונו שיש פה את הבית ספר לשיקום, אנחנו כמעט לא מורגשים בהשפעה שלנו על תחום הטיפול. אנחנו כמעט לא מורגשים בעצם בהבנה שבריאות נפש זה לא איזה משהו צדדי וקטן, אלא שהוא בעצם אחד הנושאים המרכזיים שמדינות וממשלות צריכים לעסוק בהם. כי זה בסופו של דבר ייגע לכולם. וזה לא רק אותם מתי מעט של 3-2% מתוך האוכלוסייה שאפשר להדיר אותם ואפשר לשים אותם בסטיגמה כאחרים, אלא שיש כאן בעצם איזושהי תופעה שהיא הרבה יותר קונסנזיוס, שהיא הרבה יותר נוגעת בעצם לאוכלוסיות רחבות ממה שאנחנו חושבים. ואם אני מסתכלת בחזון או בספר הבא, נעמי, אנחנו כותבים מעט מאוד
אני מאוד מברכת על הרעיון של עיתון, אבל אני שוב שואלת עצמי, אם האתגר הגדול, ואני חוזרת שוב לחוק, הוא להשתלב בקהילה, להכיר את הקהילה, להפסיק לבנות בעצם שירותים סגרגטיביים, אלא דווקא להשתמש דרך סלף בדג'טינג בכל מה שהקהילה מציעה, ולא רק במה שאנחנו בנינו. האתגר הבא מבחינתי הוא איך השפה הזאת, שאתם כותבים אותה בתוך הספרים, וזה נורא מעט לעומת העושר הגדול הזה שקיים בידע שצברנו, איך זה הופך להיות גם המקום שבו כשיש סטודנט בטיפול, בסיעוד, בכל האקדמיות, השפה הזאת מתחילה להיות מדוברת. היא כי היא הופכת להיות כל כך בסיסית. עדיין מדהים אותי שכשאני מדברת לקהלים שהם לא בריאות הנפש, הם בעצם קצת נופלים מהכיסא בכלל מהנושא של שיתוף. מדברים במשרד הבריאות על האדם במרכז, זה כל כך כל כך רחוק מהמציאות היומיומית, מהחוויה של אנשים שנכנסים למערכת הבריאות. אז איך הופכים את זה להיות דווקא השפה המאחדת של אנשי טיפול? ובאקדמיה אני חושבת שיש לנו אתגר מאוד גדול. אז אני לא אלאה אתכם, אני חושבת שאני מאוד מודה לכם שאתם כותבים, שאתם מתעדים. אני מאוד מקווה שהספר הזה ילמד לא רק בתחום השיקום הפסיכיאטרי. אני מקווה שניגע גם באחינו במשרד הרווחה, ככל שאנחנו נוכל. בכל אופן, אני מוכנה למאמץ הענק הזה, ואני מאחלת לכל היושבים באולם, תודה על הסבלנות שלכם ועל זה שאתם שותפים לנו. תודה רבה.